ברוכים הבאים לעוד חוליה בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילו. ספציפית, אנחנו בחוליה 555, סרנדיפיטי, וכאן אנחנו מדברות על אירועים מקריים בחיים שהשפיעו על אנשים רבים דרך המתכון למודעות וידע. המתכון לסרנדיפיטי הוא מבית היוצר של דוקטור תמרה טילמן, המלמדת את פילוסופיית יקום מקביל להרחבת הפוטנציאל האנושי. ואגב, שתינו גם למדנו אותה. ויש לי את העונג להכיר לכם את חגית זיו. חגית, ספרי לנו על עצמך. היי, נעים מאוד, ותודה רבה על ההזדמנות. אני מאוד מתרגשת. אז אני חגית זיו, אני גרפיקאית, מעצבת גרפית, אני מתגוררת בטורונטו עם בעלי ושני ילדיי. ב30 שנה האחרונות אני עובדת עם מגוון רחב של אנשים, ובמקביל ב20 שנה האחרונות אני מגדלת שני ילדים שהצעירה מהן היא עם צרכים מיוחדים. הניסיון שצברתי גם בתחום המקצועי וגם בחיים האישיים מעניק לי הבנה עמוקה בהתפתחותם הרגשית של הילדים ובצרכים המיוחדים של ההורים בפרט. כיום אני מלווה, במקביל אני מלווה הורים מתוך האמונה שמטפלים במטפלים. זאת אומרת שחשוב מאוד לטפח ולטפל את ההורים שמטפלים במסירות בילדים על הרצף. אני מגדירה את עצמי כבעלת שני עסקים, העסק של העיצוב והעסק של מאיה, מאיה בעירבון מוגבל. מאיה היא פרויקט חיי, והמטרה שלי בפרויקט הזה הוא לאפשר לה למצות את מלוא הפוטנציאל ולהגיע להישגים משמעותיים בהתפתחות שלה באופן אישי, ושהיא תוכל להשתלב בחברה. והפרויקט של מאיה למעשה מתנהל בדיוק כמו פרויקט של כל עיצוב אחר לעסקים. ועל ידי כך הקונסטלציה המשפחתית משתנה בהתאם לכל, כמו כל פרויקט אחר, על מנת שמאיה תשגשג. את מדברת פה על קודם כל גם השילוב של גם וגם, של שני עסקים שאת משלבת אותם במקביל בחייך, וכמו כמו שפתחתי, אנחנו מדברות כאן גם בין היתר על מקריות, סרנדיפיטי. איפה זה פוגש אותך? איפה המקריות הזאת פוגשת אותך בחיים שלך? אוקיי, אז המקריות הראשונה קרתה לפני 26 שנה כשבאתי לבקר את בת דודה שלי שמתגוררת פה בטורונטו, והחיים סידרו לי מסלול אחר לגמרי. כמעצבת, באופן טבעי אני רגילה לחשוב ויזואלית ולמצוא פתרונות יצירתיים לכל בעיה שהיא. ופה נכנסת לסרנדיפיטי במובן שאני משלבת את הכישרון שלי לעיצוב עם היכולת לעצב מחדש את התא המשפחתי. מקריות מספר 2, כמובן לאחר שכשהגעתי לפה בזכות פגישה מקרית מצאתי עבודה, וככה גם הכרתי את בעלי. מקריות מספר 2, כשהבן הבכור שלי נולד, הוא היה תינוק קל לגידול, ממש כמו שכתוב בספרים, אבל עם מאיה, הצעירה שלי, היה לי ברור מיד שמשהו לא בסדר בהתפתחות שלה, ובעקבות ביקור בישראל, באבחון מקרי אצל חברה של אמא שלי, הבנו שזה המצב. וזאת בעצם הייתה התחלה של דרך חדשה הביאה אותי והובילה אותי לצבור ידע ולבנות תוכנית עבודה מסודרת בדיוק כמו שאני עושה בעיצוב. בעבודות הגרפיקה שלי, כן. והמקריות השלישית מגיעה בגיל? והמקרה השלישי, כן, שהביא אותי בעצם למה שאני עושה היום בתשוקה מלאה. זה כשמאיה הייתה בת 11, אז עברנו איזשהו משבר.
בזמן שהיא הייתה בבית ספר, וההתנהגות שלה כילדה התחילה להידרדר. מהר מאוד הבנתי שאני צריכה להשתלט על העניינים על מנת שהמשפחה כולה תוכל לתפקד. נאלצתי להפסיק את מקום עבודתי במשרה מלאה, להתמסר לילדה באופן אינטנסיבי. וכן, ולאחר מכן החלטתי לפתוח את הסטודיו בבית, ובמקביל על עיצוב גרפי. אני מעצבת ומלווה הורים עם אתגרים דומים ואחרים לבנות להם תוכנית עבודה. את קוראת לזה הורות חדשה לגידול ילדים על הרצף. בדיוק. ולגדל ילד על הרצף מחייב התייחסות שונה לחלוטין מאשר ילד רגיל, וגם אמרת את זה אה, בהקשר של הבן הראשון אלון, וברגע שמאיה נולדה. מה זה אומר מבחינתך לגדל ילד על הרצף? מה אותה התייחסות, מה ההתייחסות השונה שאת חווית ורואה שהורה כזה צריך? אז בהתחלה זה מאוד מבלבל, במיוחד במקרה שלי, מכיוון שמאיה לכאורה נראית כרגיל, זאת אומרת לא היו סימנים חיצוניים ויזואליים, זה היה יותר, בוא נקרא לזה, בעיות התנהגותיות. אז כן, אז זה מתחיל בבלבול ויש המון מתח וחרדות ודאגה, ו... אבל כהורה אני מיד מבינה את העניין ואני מסדרת לי את מגירות הידע, כמו שתמרה מלמדת ביקום מקביל. אני מבינה את המצב החדש, אני מארגנת לעצמי את כל המשאבים שלי ושל המשפחה ביחד על מנת שנוכל לדייק את הצרכים של מאיה. אני מיד פועלת ומנסה לראות מי האנשים מסביב שיכולים לעזור לנו ולספק לנו איזשהו טיפול בסיסי מיידי. אני מבינה שאני צריכה לפנות לרשויות. יש כל כך הרבה שצריכים לעשות מיד, אבל שוב, על ידי סידור המגירות, כמו שתמרה לימדה, כהורה, אני מבינה שככל שהסדר מתנהל נכון, הסטרס פוחת, ו... ואני מרגישה שאני מסוגלת לעשות יותר, ויש תקווה, זאת אומרת, דברים יסתדרו והכל יהיה בסדר. וברגע שגם אמרת, ב-11 שנים הראשונות ארגנת את הבית, ההתנהלות והעבודה עם ילד על הרצף הביאה אותך להתנהלות אחרת ושונה, ובגיל 11, כשיש את המשבר של מאיה, את מבינה שיש גם משהו שמצריך התייחסות לגבי המשפחה. בהחלט, בהחלט, כי כן, זאת אומרת, הכל מתחיל במשפחה, זה התא המשפחתי, זה לא רק הילד האחד. וכשאני מבינה שהתפקוד של כל המשפחה לוקה בחסר, אני מיד יוצאת לפעולה. עכשיו, בנוסף, יש לי ילד נוסף, יש לי ילד שגדל בבית לפני שמאיה הגיעה, וגם הוא דורש תשומת לב, ובעקבות החוסר איזון, מכיוון שמאיה למעשה לוקחת את כל הבמה, הוא דורש יותר. הוא היה בן 3 כשמאיה נולדה. וכאן אני בעצם כהורה לוקחת אחריות ופועלת למען שלום בית. אז באותה תקופה נאלצתי לעזוב את מקום העבודה המסורתי. החלטתי שאני בונה עסק משלי ומשלבת עיצוב גרפי עם עיצוב חיים מחדש שלי, של הילדה ושל כל הקונסטלציה המשפחתית. זה באמת מביא אותי גם לשאלה של איך הרקע שלך כמעצבת גרפית משפיע על הדרך שבה את עוזרת למשפחה. למשפחה אה, שלך ומשם גם למשפחות אחרות. משפחות אחרות, כן, שעוברות חוויה דומה לשלנו, כן. שוב, בגלל כל הכלים שקיבלתי,
אני מבינה שאם אני אתייחס לשיקום המשפחה שלי כמו לפרויקט עיצובי, כמו שאני פועלת עם לקוחות, אז אני יכולה להיות גם פרקטית וגם מאוד יצירתית. ובעצם עיצוב הוא תכנון, הוא תכנון מחדש. את רואה את כל התמונה בגדול, אבל את מתחילה משלב 1, 2, 3, וזה בדיוק מה שעשיתי. בניתי תוכנית מדויקת, שוב, סידרתי לי את מגירות הידע, בדיוק כמו שתמרה לימדה ביקום מקביל, ועשיתי לי סדר מחדש. ומצאתי שכמעצבת גרפית, אני חושבת ויזואלית ואני יודעת למצוא פתרונות יצירתיים לבעיה. וכך גם כל הורה זקוק לאיזושהי הנחיה או להנחיות מדויקות ולזמן לעצמו כדי להיות יצירתי ויעיל להרגיש שהוא מסוגל יותר, שהוא מסוגל לתת לעצמו ולתת לילד ולכל המשפחה. שוב, זה כל התא המשפחתי ביחד. והשילוב הזה של הרקע כמעצבת שאת מביאה אותו למשפחות, איך היית אז מגדירה את התהליך שאת מעבירה את ההורים? ההורים שמגיעים אלייך בעקבות כך שיש להם ילד על הרצף ורוצים לעשות את הדברים אחרת. זה טרנספורמציה, זה תהליך, זה תהליך, אני קוראת לזה רב תחומי. זה מצריך אומץ, נחישות והתמדה to follow את התהליך העבודה המסודר שאנחנו בונים ביחד. זו דרך חדשה. הורים צריכים להבין שעל מנת שהקונסטלציה המשפחתית תשתנה, הם חייבים להשתנות. ההורה חייב להשתנות. כשהורה מקבל אבחון של הילד על הרצף, הוא הולך לאיבוד. הוא הולך לאיבוד באיזושהי צורה. זה איזה סוג של אובדן. והוא חייב למצוא דרך חדשה, שפה חדשה ליצירת קשר עם הילד, על מנת שתהיה אחווה משפחתית והדדיות. זאת אומרת שההורה ירגיש שהוא מבין את הילד והילד מבין שההורה מבין אותו. זה עובד בהדדיות. יש לך דוגמה למשפחה שעברה אצלך תהליך שאת רוצה לשתף אותנו, יכולה לשתף אותנו? כן, יש לי משפחה שאני עובדת איתה כרגע. זה זוג לא צעיר שהגיע לפני שנתיים מישראל לפה. הבכור שלהם היום הוא בן 5, ויש להם תאומים בני 2. והעבודה העיקרית הייתה עם האמא. האבא פחות מחובר, האמא מוכנה ומתאמצת לעשות כל מה שהיא יכולה על מנת ליצור הרמוניה במשפחה. ואנחנו נפגשות אחת לשבוע. אנחנו כבר למעלה משנה בתהליך הזה, והיום אנחנו נפגשות עם הילדים, ולפעמים הבעל מצטרף. ויש כל מיני מודלים שפיתחתי, ששוב, אם נתמיד ונתרגל ביום יום, אז השינוי הוא כמעט מיידי, וכולם מרגישים את זה. זה משליך על כל המשפחה, על כל הסובבים אותנו. ואחד הדברים הכי חשובים, במיוחד במקרה הזה, שהזוג הורים האלה, אני מתמקדת בצורך להסביר שההורים חייבים להיות על אותו level. זאת אומרת, הורה לבד לא יכול להתמודד מול אתגר כזה. צריך כפר שלם כדי לגדל ילד על הרצף, ילד שהוא מאתגר. זה תהליך שמצריך הרבה משאבים, זה לוקח המון זמן, אבל התוצאות מורגשות, וזה יוצר פחות סטרס בבית, יותר סדר, רוגע ויחסים טובים במשפחה. אם אנחנו רגע חוזרות לדוגמה שהבאת של הזוג הורים עם הילד והתאומים, ובאת ואמרת ששני ההורים הגיעו.
האמא עשתה יותר, האבא עשה פחות. איפה זה בא לידי ביטוי? מה האמא עשתה יותר? מה היא לא עשתה מספיק? איפה האבא לא עשה מספיק או עשה יותר ביחס לאמא? כן, אז זה לא עניין של עושה, זה גם לא עניין של נכון או לא נכון. אמ, האמא פשוט מקבלת את העובדה שיש לילד שהוא שונה, אוקיי, והאבא עדיין בהכחשה. ופה, וזה הפער, זה הפער בין המצוי, יש לנו ילד עם צרכים מיוחדים שדורש המון תשומת לב, ובנוסף יש לנו עוד שני תאומים שגם הם צריכים זאת תשומת אומרת, לב. באותה מידה האמא צריכה את הזמן לעצמה, וכמובן האבא, אבל האבא עדיין בהכחשה, ועל זה אנחנו עובדים כרגע. כן, כי חייבת להיות איזושהי הרמוניה, אנחנו חייבים לשדר על אותו גל, כי אם שני ההורים לא מבינים שביחד הם יכולים לגרום למשפחה, לגרום לשינוי למשפחה, אז אחרת זה הרבה יותר מאתגר ממה שזה כרגע. איך, איך מגשרים על זה? איך זוג הורים שאחד מהם מתכחש לעובדה שיש לו ילד על הרצף, לעומת הורה שמבין ויודע שיש לו ילד על הרצף, בכלל מגיע לפגישה, הם מגיעים ביחד, מגיע קודם ההורה שמבין ומקבל, איך זה קורה? איך מגשרים על הפער הזה? אז במקרה הזה האמא הגיעה אליי ראשונה. אה, יש הורים שמגיעים ביחד, יש הורים ששניהם מודעים לבעיה והם יודעים שביחד הם יכולים לעזור למשפחה. למשפחה בכלל, וזה לא משנה אם יש להם ילד אחד או שלושה ילדים. זה תהליך שלוקח המון זמן, המון סבלנות, התמדה, אבל שוב, בעזרת הכלים והתרגילים שאני נותנת להם לעשות בבית, כשהם מתמידים, אז רואים שינוי. ואם צד אחד עדיין לא מוכן, אז צריך פשוט להמתין, צריך לחכות. זה לא, עוד פעם, השינוי נעשה בנו. השינוי לחלוטין. נעשה, השינוי במקרה שלי, זאת התובנה הכי גדולה שלמדתי ב-18 שנים האחרונות, שהשינוי נעשה אך ורק בי. אני לא יכולה לשנות את הילד או את הילדה, אני יכולה לשנות את עצמי, ובמקביל הסביבה תשתנה. ואת ההתייחסות שלי לסיטואציה, בוודאי. ודוגמה לתרגיל אחד, שאם מישהו שומע אותנו ויש לו ילד על הרצף, או הורים שומעים אותנו, עם איזה תרגיל הכי פשוט, או הכי בסיסי אולי, או הראשוני, את שולחת את ההורים לעבוד בבית? אז אחד הדברים הראשונים שאני עושה, אני קוראת לזה, זה רגעים של קסם. אז מה שלדוגמה, מה שהצעתי לאבא, בגלל שהוא בהכחשה וקשה לו מאוד להתקרב לילד, אז נתתי לו תרגיל של כל יום למצוא 9 דברים בבית, בסביבה שלהם, של הילד, של האבא, של האמא, של האחים, 9 דברים חיוביים שהוא רואה בילד שלו. וזה יכול להיות כל דבר. הוא סיים לאכול והוא ניקה, והוא שטף ידיים לאחר מכן. הוא נתן לי חיבוק לפני שהוא הלך לישון. הוא קם בבוקר והלך לגן בלי טנטרום או איזושהי דרמה. דברים קטנים, דברים טריוויאליים לכאורה, אבל עוד פעם, להורים שמתמודדים עם אתגרים יומיומיים, שעה-שעה, זה ממש לא טריוויאלי. וזה קשה, זה קשה למצוא 9 דברים, אבל כשעושים את זה יום יום בהתמדה, זה משנה את התפיסה לחלוטין, כן, כל הפרספקטיבה משתנית. כי ההסתכלות היא משתנה, יש זום בדיוק, אחר. בדיוק, ממש ככה, כן. מבחינת החוויה האישית שלך, גם גם אצלך הרגשת שיש את מבחינת את ובעלך, שאחד מכם מקבל את ההכרה שיש ילד על הרצף והשני מתכחש לכך?
לקח הרבה זמן. לקח המון המון זמן, וגם לי לקח המון זמן לבנות את התוכנית הזאת. כמו שאמרתי בהתחלה, כששאלת אותי, אז אחד הרגעים הכי משנים היו כשמאי הייתה בת 11, ואז נאלצתי לעשות שינוי גדול וויתור והקרבה, אבל מאז ועד היום, כבר כן, כמעט 7 שנים או 8 שנים, הצלחתי לבנות תוכנית עבודה שקודם כל עובדת עבורי ועבור המשפחה שלי, ועשיתי פה טרנספורמציה רצינית, ש... שהיופי בזה שכולם מרגישים את זה. כל מי שקרוב למשפחה, כל מי שסובב אותנו, אם זה השכנים, החברים, הדודים, וכמובן הילדים. והבית שלי היום, אני יכולה להגיד כמעט בלב שלם, מתנהל בהרמוניה. כן, כן. שזה מקסים, כי את מביאה את הניסיון האישי שלך ואת מלמדת אותו, שזה walk the talk. זה גם מחבר אותנו למזג את הניסיון שלנו עם המיומנויות שלנו, מה שתמרה מלמדת בקורס יקום מקביל. כך בדיוק. שזה באמת לקחת ניסיון, מיומנות, ולפתח את השיטה, להביא את הערך הסינגולרי שלנו לשיטה של כל אחד ואחת מאיתנו. והשיטה שלך גם היא נורא מסודרת, ויש לך גם 10 דיברות להורים. כן, תוכלי אבל לפרט לפני על כן זה? הייתי רוצה לשאול אותך, נחמה, אותי. כן, כי כל מה שאת אומרת, אני יודעת, אני קצת, אני הקשבתי לפודקאסט שלך, ואני גם תודה. יודעת שאת עברת איזושהי טרנספורמציה, נכון. ולוקיישן זה לא מה בכך, לא כל אחד מסוגל לעשות את זה. אז, ואת יודעת, אם אני חוזרת לעולם שלי, אז אני בטוחה שגם לך הייתה איזושהי תוכנית עיצובית, וחשיבה יצירתית, ולעבור מלהיות גם יועצת פיננסית וגם מה שאת עושה היום, אלכימיית חושים בפירנצה. כן, הולכים התחושים בפירנצה. תספרי לי קצת על הטרנספורמציה שאנשים עוברים דרך העיניים שלך, בחוויה אז כן, שלך. באמת הניסיון, כמו שגם סיפרתי בשידור הקודם, שזה הכל התחיל משאלת טילמן, להרהר, ואת החוויה של לנסות את עצמי בארץ אחרת, עיר אחרת, ופירנצה הגיעה כקריאה של הנשמה. מהרגע שהגעתי גם לפירנצה, וההרגשה שהמקום מוכר לי, והייתי פה כבר בעבר, למרות שזאת הייתה ממש הפעם הראשונה שרגליי דרכו פה במקום, דרך החוויה החושית הרגלית, ללכת פה ברגליים, להתבונן בהיסטוריה, בבתים, בכל פינה ופינה כאן שהיא מביאה איתה איזשהו קסם, אה, נוצרה החוויה הזאת, זה התחיל מלהעביר חברים חוויה, ואז זה הביא לחברים של חברים, ועוד חברים של חברים, ממש מפה לאוזן. אתם מגיעים לפירנצה, תדברו עם נחמה. אז הסיור הזה, החוויה הזאת, בין אם זה לעבור דרך מקומות וההיסטוריה של פירנצה, ודרך השיחה שמתנהלת תוך כדי החוויה, כל מי שמגיע ומטייל איתי, עובר, נופל לו האסימון, עובר איזושהי אה, הירוקה, ההבנה כזאת שאומרת, אוקיי, נזכרתי במי שאני, או נזכרתי מה אני רוצה, ורגע איזה יופי, אני חוזר הביתה ועושה עכשיו משהו אחר ממה שחוויתי כאן. אז כן, זה לערב את כל החושים, כי גם יש אוכל בדרך, וריח וטעם, וגם אפילו לגעת באבנים, לגעת בפסלים, מה שכן אפשר, כן? אה, גורם לכך שזה יוצר איזושהי חוויה אחרת אצל מי שמצטרף לטיול איתי או לסיבוב בפירנצה. וואו, נשמע כן, מרתק. נכון, תודה. ואז זה מחזיר אותי באמת לשיטה המסודרת שאת בנית, כי זה הבאת מתודה של שילוב של גם וגם,
אז מה זה אותם 10 דיברות שיש לנו להורים שמביאים שמגיעים אלייך? כן. אז 10 עקרונות מאוד ברורים שאני פועלת על פיהם בשנים האחרונות, אלה הן אבני הדרך שלי, והן מאוד ברורות לי, וזה המסר, אלו התובנות שאני מעבירה הלאה. דבר ראשון, לפני הכל, זה הקשבה. הקשבה כהורה לעצמי, והקשבה ליכולות ולרצונות של הילד. דבר שני זה לקבל באהבה את הדרך החדשה שבחרנו, ללא שיפוטיות, שזה מאוד קשה, אבל שוב, ככל שמתרגלים וככל שמבינים וככל שמשתפים, אז זה מגיע, זה מתיישב טוב. גם למדתי להתייחס לכל בעיה, כל בעיה הכי קטנה, כפרויקט חדש, וללמוד מיומנויות חדשות. אני כל יום לומדת משהו חדש, ואם אני לא יודעת, אז אני קוראת, אני שואלת, אני משתפת. חשוב מאוד גם לזהות את הצורך הבסיסי. מה הילד מנסה להגיד? הוא מנסה לתקשר, גם אם זה לא תמיד יוצא לכדי פועל כהתנהגות חיובית, אבל זה תמיד יש איזשהו מסר. חשוב מאוד לבחור את דרך התגובה. עוד יותר חשוב לתת מקום לרגשות, מתוך כבוד, גם אם הרגש הוא לא בהכרח חיובי, גם אם הילד צועק, בוכה, או גם אם אני בתור אימא, יש לי יום קשה ולא טוב לי ועצוב לי, לכבד, לתת מקום לרגשות. לדעת שתמיד יש יותר מאפשרות אחת, תמיד קיימת דרך נוספת. דבר אחר שקשה להורים וצריך לעבוד עליו מאוד, זה לשחרר שליטה ולתת לשחקנים אחרים להופיע בהצגה שלנו. וכמו שאמרתי מקודם בתרגיל שאני עושה אותו כבר שנים, זה לזהות את רגעי הקסם, את הדברים הקטנים האלה שמביאים לנו אושר. ואני חושבת שהכי חשוב, וזה מה שאני מביאה איתי, זה גמישות מחשבתית. זה להיות יצירתיים להתבונן אחרת באתגרים שבאים עלינו כל יום, כל דקה, כל שעה, כן. איך באמת היצירתיות משחקת תפקיד במסע שלך? אמ, אני מתייחסת כמעט לכל דבר היום כפרויקט וכמשהו שאני יכולה, אני מסוגלת. זאת הנקודת הנחה, וגם לגבי קליינטים. אני לפעמים מקבלת פרויקטים שאני אומרת, אני לא אצליח, אין לי את הזמן, אין לי את היכולות, אבל זה ממש לא נכון. זה ממש ההתייחסות לאתגר, לפרויקט, עם הבנה ומסוגלות, אין דבר שהוא לא אפשרי, כן. וגם באתגרים שלי ביום יום שאני נתקלת והם גדלים, ככל שמאיה גודלת הם גדלים, את יודעת, הפעם הקבלה של ההבחנה, החוסר ודאות לגבי העתיד, רווחה כלכלית וכמובן תחושת בדידות של הורים. אני מוצאת לעצמי תחביבים, אני עובדת הרבה עם הורים אחרים שמביאים גם מעצמם, זאת אומרת שכשאני מלמדת אותך, את מלמדת אותי גם, וזה הדדי. ו- ו- ואלה הם אחד הדברים הכי חשובים, להבין שכשאנחנו משתפים, אנחנו גם מקבלים בחזרה. נכון. וברגע שאני מצליחה לשנות הורה אחד, אני יודעת כל המשפחה השתנתה, וזה הבונוס. ושאלה לסיום, שתסגור כאן גם את הראיון שלנו. איך היית מגדירה את ההצלחה בפרויקט של מאיה? מה השאיפה שלך עבור הבת שלך, מאיה? Mm. השאיפה שלי זה לעבוד כל יום קשה, אה, למצוא דרכים אחרות ולבנות את התוכנית as we go. זאת אומרת, הדברים משתנים וכל יום יש לי הבנות ותובנות חדשות, ולדעת שאני מסוגלת. לדעת שאני מסוגלת, כי כשאני מסוגלת,
גם היא מסוגלת. כשאני משתנה, גם היא משתנה. מקסים. באמת, איך אומרים, חתיכת דרך וטרנספורמציה שעשית מתוך המקום האישי שלך, שהביא אותך לעבוד ולפתח את השיטה. הורות חדשה לגידול ילדים על הרצף. תודה לך, חגית זיף, שהיית בחוליה בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילו, ותודה לכם שהקשבתם, ונתראה בחוליה הבאה. תודה נחמה. תודה רבה.